שלום לכולם, אנחנו מתחילים את הפאנל השני בנושא מעמד וסטטוס. אז אנחנו בעצם נתחיל, יש לנו היום הרבה מאוד דוברים נפלאים שיש להם בוודאי המון מה לומר. אנחנו נצטרך כולנו קצת לצמצם בזמן בגלל הריבוי הדוברים, אבל בשל כך נתחיל מיד. הדוברת הראשונה שלנו היא אולגה פיליפובה, שתדבר על לחיות בישראל ללא מעמד. אולגה היא אם חד-הורית ללא מעמד, אם לילדה בת שנתיים, שבעצם תתאר את המאבק היומיומי על כבוד לחיים סבירים. תודה אולגה. בוקר טוב לכולם, ותודה על הכבוד שהזמנתם אותי לפה. אני היום, כי ב-33, החודש היה ב-34, בגיל 17 אני נחטפתי מארץ אליטה, אבל אני ילידת רוסיה, ונזכרתי לארץ הזאת. אני פה 16 שנים פלוס, ועכשיו פתחתי בית חדש, ויש לי ילדה בת 2 ו-4 בבן זוג. אני לא נשואה מסיבות שלי אישיות ומאיך שאני רואה את החיים. המאבק שלי הוא די קשה, כי עברתי פה תאונת דרכים קשה, ויש לי נכות ביד, אז ככה שחוץ מקופת חולים רגיל אני צריכה טיפול יותר מעמיקה ביד, וזה אני לא יכולה לקבל. כמה שהשתדלתי להיות עם הרופאים ולקבל חוות דעת שלהם, אמרו לי בלי קופת חולים פה אין מה לעשות, אבל כדאי לעשות את זה יותר מהר, כי גם ככה אי אפשר להחזיר את היד שלי כמו שהייתה 100%. חסר לי כרגע 14 סנטימטר של העצם ביד, ועם כל זה אני מגדלת את הילדה שלי, וגם עם זה שאני אסור לי לעבוד, אני עובדת בשחור במשק בית, ואני עובדת גם בבוקר וגם אחרי צהריים, כי אני צריכה לתת אוכל לילדה שלי וקורת גג. כנראה יש לי מזל שפגשתי בחיים שלי פה ריטה חייקין. אישה לאישה. בלעדיהם לא ידעתי באמת איפה הייתי היום ואיפה הייתי פונה, לאיזה גורמים מבחינת העזרה. די קשה מבחינה אני לא יכולה לעבוד, וגם לא יכולה לקבל סיוע, שום סיוע אני לא מקבלת, לא בשביל ילדה, לא בשביל ניחות שלי, לא בשביל שום דבר. אבל ליד זה, משרדי הרווחה תמיד רוצים חוות דעת על איך שילדה נראית, על מה ילדה מקבלת ואיפה היא חיה. כאילו, מצד אחד אתם אומרים שאתם לא יכולים לעזור בשום דבר, בכלום. אני מקבלת בשביל ילדה 160 שקל בחודש. ומצד השני, אם אוי ואבוי יחסר לה משהו, אז כאילו אני בסכנה, יכולים לקחת לי את הילדה. אני גם עברתי פה מעגלי אלימות עם בן זוג שלי. עדיין אני איתו, אבל אחרי תקופה שנפרדנו, ואני מאמינה שהשינוי שהוא עבר זה שינוי אמיתי. בינתיים זה נמשך ככה 10 חודש שהוא עובד, שהוא באמת אבא למופת ובן זוג, אבל לא היה לי קל. מבחינת משרד הפנים, אני מחכה לתשובה מוועדה בין משרדית, שלפני 4 חודשים הגשתי לשם בקשה. אני לא יודעת עוד כמה אני אצטרך לחכות, בינתיים כל המתנה הזאת זה עוד פעם בלי זכויות, בסכנה שהתפסו אותי עובדת לא חוקית. למה לא נותנים לי גם השעיה פה בארץ? אז מסתכלים על העבר שלי שהוא תאמת לא מבריק, אבל יש לי הסברים לכך, כאילו אני לא
לא החלטתי להיות במה שאני הייתי. אני לא באתי מכורה לסמים לארץ הזאת, ולא באתי זונה לארץ הזאת. בשבילי החליטו הרבה דברים. גם לחזור לרוסיה, אין לי לאן לחזור לשם, כי אמא שלי ואחותי הגדולה וסבתא נפטרו. לא נשאר לאף אחד אבא, אני לא יודעת איפה הם. הורים שלי גרושים מאיך שאני בגיל 4 הייתי, התגרשו. אז אני מרגישה פה כאילו זה הארץ שלי, אבל מצד השני לא כל כך רצים אותי פה. אבל אני חושבת שאני אמשיך להילחם במלחמה שלי, בקרב שלי. גם אני הרבה מרגישה, משרד הפנים מייצג, כאילו בשבילי הציבור, האוכלוסייה פה בארץ, זה החוקים של הארץ הזאת. אז לא מסתכלים מי אני היום, בכלל. העיקר שיש לך איזה קטם שחור על העבר, אז זה צובע את הכל בצבע שחור. לא מסתכלים איזה בן אדם אני היום ומה אני עושה ואיזה אימא אני היום, זה לא מובן מאליו. מסתכלים שאני עשיתי ואיפה הייתי. זה עצוב לי מאוד. אבל אני שמחה שיש אנשים כמוכם, ויש מקומות ואירועים כמו שיש היום, שאולי זה נותן איזה ניצוץ של התקווה, שדברים השתנו, או שהולכים להשתנות. ותודה שהקשבתם, שיהיה לכם מכולם יום נעים. עכשיו ידבר איתנו עודד פלר, ראש תחום הגירה באגודה לזכויות האזרח. עד לא מזמן היה גם חבר הנהלת מוקד סיוע לעובדים זרים. כיום חבר בהנהלת עמותת ילדים ישראלים, מנהל במשותף את אתר האינטרנט לזה פסה, עוסק בהגירה ובמעמד. הוא ידבר איתנו על מושא לזכויותיהם של אחרים, המהגרת ודיני ההגירה. Okay, בוקר טוב, מאוד שמח להיות כאן ותודה למארגנות, שאני יודע כמה קשה עמלו על היום הזה. אני התבקשתי קצת לדבר על המאגרת ודיני הגירה הישראלים, ובחרתי לעשות אותו מהפרספקטיבה של מה שקראנו מושא לזכויותיהם של אחרים, שזו לטעמי בעצם התפיסה הרווחת של דיני הגירה הישראלים את המאגרת. זו התפיסה של דיני ההגירה הישראלים את המהגר בכלל, אבל יש לזה ללא ספק אימפליקציות מאוד בעייתיות בכל מה שנוגע למהגרת. אז אולי כמה מילות הקדמה כדי להבין על מה אנחנו מדברים, קצת מי שלא עוסק במטריה המשפטית, שבוא נודע על האמת היא לא מאוד מורכבת בכל מה שנוגע למהגרת הלא יהודיה בישראל. אז יש לנו כמה הנחות מוצא, חלקן עובדתיות, כשאני אומר עובדתיות אז צריך להטיל בזה ספק, חני קראה לזה השיח הפופולרי, ואת כל מיני הנחות מוצא, שחלקן גם עלו אצל שושנה בדבריה, שמעולם במדינת ישראל לא גובו במחקר אמיתי, מקיף לגבי, לא נערך פה אף פעם סקר שוק אמיתי, אף אחד לא בדק אף פעם מה ההשפעות האמיתיות, אבל יש כל מיני הנחות לגבי מה עושה הגירה לישראל. ומה המשמעות של זה? כמה הנחות שהן הנחות מוסריות או נורמטיביות, והתוצאה מבחינה נורמטיבית. אז קודם כל, ההנחה הראשונה של מדינת ישראל מזה לא מעט זמן, מאז למעשה היא מתמודדת ב-20 ומשהו השנים האחרונות עם תופעות של הגירה, בין שמדובר בהגירת עבודה, ובין שמדובר בהגירה של בני משפחה, ובין שמדובר במקלט, הוא שהמדינה מנוצלת. מדינת ישראל מצויה במצב שבו היא מנוצלת,
יש לנו כאן, ותמיד פה לעניין הזה דימויי המים תמיד ישמשו, יש גל ומבול ושיטפון וצונמי, מתמודדים עם משהו שנוחת על ישראל משמיים, בטפטוף כזה או במבול כזה, שוטף אותנו, והמדינה מנוצלת, כולם מנסים לנצל אותה, מהגרי העבודה רוצים לנצל את הכלכלה שלנו, ומהגרי המשפחה מבקשים לנצל את הכלכלה שלנו, ומבקשי המקלט מבקשים לנצל את הכלכלה, כולם רוצים לנצל אותנו, וזה כמובן גם גורם נזק חברתי, כמובן שעלייה, שזה הגירה מסוג אחר, אף פעם לא נזק חברתי, עלייה מביאה לצמיחה, עלייה מביאה לסגסוג, עלייה עוזרת לנו לפתח ולגוון את החברה שלנו, אבל זה גם הנחה ברורה מאליה, לעומת זאת, כל מה שנוגע לדברים אחרים, שם יש נזק חברתי. ואם יש לנו פה תופעה שהיא תופעה של נזק, והמדינה מנוצלת, אז מותר, המסקנה הנורמטיבית שנגזרת מזה היא כמובן שמותר וצריך לפקח ולהבטיח הראיות. קודם כל צריך לשמור את הקבוצה הזאת כקבוצה מובחנת, צריך לשים עליה ספוט וצריך להבטיח כל הזמן שהיא תהיה הראית. הדבר השני, המסקנה, האמירה הנורמטיבית השנייה, שבמעשה כל פסק דין, ולא משנה כמה טוב הוא יהיה לנו, לאלה שרוצים להבטיח את זכויות האדם של מהגרי עבודה, לעולם ייפתח בקביעה, למעשה כך נפתחים כתבי הטענות של המדינה בתשובה לעתירות שלנו, וכך גם מתחילים פסקי הדין, לעולם ייפתח בקביעה של המהגר או למהגרת, אין זכות קנויה להיכנס לישראל ולרכוש במעמד. זה נקודת המוצא, אין זכות קנויה, זאת אומרת, אנחנו לא עוסקים פה בשיח של זכויות, אם מישהו בא ומנסה לטעון פה לקיומן של זכויות אדם או להפרה של זכויות אדם, הנטל עליו הוא נטל מאוד גדול, ובמעשה כשאין זכות קנויה, אז אנחנו בעצם ככל שהצלחנו להוכיח שיש פה איזושהי בעיה, אז בדרך כלל זה נותר בגדר בעיה, אבל אז גם הפתרון הוא בדרך כלל פתרון הומניטרי. זאת אומרת, אין זכות קנויה, אז אם אנחנו עושים משהו, אז זה הומניטרי, ואם זה הומניטרי, אז בדרך כלל זה לפנים משורת הדין. בשנים האחרונות, אחד האבסורדים הגדולים בפסיקה הזה, שמתחיל להתפתח גוף פסיקה שעוסק בשאלה האם הומניטרי זה לפנים משורת הדין או לא לפנים משורת הדין, במקום לעסוק בזכויות אדם. והדבר השלישי, נקודת המוצא הנורמטיבית השלישית, היא שלשר הפנים יש שיקול דעת אבסולוטי, כלומר, ירצה ייתן, לא ירצה לא ייתן. ובעצם כמו שזה מנוסח בחוק הכניסה לישראל, שהוא החוק היחיד בישראל משנת 52 שעוסק בהגירה, בכניסה וברכישת מעמד בישראל על ידי מי שאינם יהודים, שר הפנים רשאי לתת על פי שיקול דעתו אשרות כניסה ורישיונות ישיבה בישראל ולהתנות אותם בתנאים. בעצם כל מדיניות ההגירה שלנו מבוססת על זה, זו אמירה היחידה שהמחוקק אמר. חוק הכניסה לישראל ידע כמה רפורמות במהלך השנים, בעיקר לפני למעלה מעשור, בכל מה שנוגע למעצר וגירוש, שם הוסיפו פרקים שלמים, אבל בכל מה שנוגע למעמד, שם המחוקק ממשיך לשתוק, ובעצם התוכן מתמלא על ידי נהלי משרד הפנים, שחלקם ידועים וחלקם לא ידועים, וחלקם משתנים חדשות לבקרים, אבל כולם מבוססים, על שר הפנים יש שיקול דעת אבסולוט, ירצה ייתן, לא ירצה לא ייתן, ויוכל להתנות גם את הרישיונות בתנאים. אז אוקיי, אז כמו שאמרתי, המדינה מנוצלת, מותר וצריך לפקח, אין זכות קנויה וכל דבר שמעבר לזה הומניטרי, ולשר הפנים יש שיקול דעת אבסולוטי, אז מתוך זה אנחנו צריכים לגבש לנו איזושהי מדיניות, והמדיניות שמתגבשת וקונה לה שביטה ביחס לכמעט כל קבוצות המאגרים ובעיקר קבוצות המאגרות, היא מדיניות הספונסרשיפ. זאת אומרת, המהגרת כשלעצמה היא, אין לה זכות קנויה, היא לא נושאת זכויות, היא מושא לזכויותיהם של אחרים. היא בעצם נועדה לממש זכויות של מישהו אחר או אינטרסים של מישהו אחר. כך זה כשמדובר במהגרת העבודה. מהגרת העבודה היא בעצם לא נושאת מעצמה שום זכויות, היא המנצלת שבאה לפה להנות מכלכלתנו המיטיבה, והיא בעצם מושא למימוש זכויותיו של המטופל הסיעודי, של החקלאי, של קבלן הבניין או החברה הישראלית שזקוקה לבניינים וכולי. היא בעצם כשלעצמה היא לא צריכה. אנחנו נמצא את מאגרות העבודה כמובן פה בעיקר בענף הסיעוד. למה זה מוביל כמובן כל ענייני הספונסרשיפ האלה? ליחסי קבילה, כלומר המאגרת הופכת לאיזה משהו, איזה סוג של, כמו שחני שדיברה כאן קודם, נוהגת לה, איזה סוג של משהו קנייני, היא בעצם שייכת למעסיק, אנחנו גם שומעים מעסיקים מדברים על זה באופן הזה. גם נוצרת פה תבנית העסקה שהיא מעוותת מיסודה, כלומר מדינת ישראל לוקחת את הקשישים שלה והנכים שלה, והרבה פעמים אנשים במצבים הפגיעים ביותר והקשים ביותר של חייהם, אנשים שלא פעם לא העסיקו את אף אחד ולא היו אחראים לחייו של אף אחד, והופכת אותם בדיוק ברגע הזה כשהם הופכים להיות דמנטים למעסיקים של מישהו. אבל לא סתם מעסיקים, אלא מעסיקים עם כל החובות של להיות מעסיק,
פלוס אחריות עליו, זאת אומרת, הוא זה שאמור כרגע עבור המדינה לפקח, לדאוג לארעיות ולעשות את כל התפקידים, את כל תפקידי המשטור עבור המדינה, מה שמייצר כמובן יחסי עבודה מעוותים לגמרי, מצבים שבהם אנשים מרגישים שהעובד הזה הוא, כמו שאמרתי, סוג של קניין שלו, העובד הזה גר אצלו בבית, הוא קשור אליו, הוא מטפל בו, היחס הוא, הקשר הוא מאוד מאוד אינטימי, ולכן נוצרים פה, נוצרות פה הרבה מאוד בעיות, ובעיות כמובן מוכרות, אני לא צריך למנות אותן, גם תוארו קודם לכן, דברים שהחל מפגיעות מיניות ועד לאי תשלום שכר, וכל מיני דברים שקשורים בעצם בעובדה שהמעסיק שולט על הסטטוס של העובדת בישראל. כלומר, ניתוק יחסי העבודה, משמעו שהעובדת מאבדת מעמדה בישראל והיא תגורש. מה שזה מוביל כמובן, ושושנה למשל הציגה חלק מהתופעות, אבל לא דיברה על זה, שבעצם מאיפה תמון הקושי, שושנה דיברה על איך המדינה נלחמה בתופעות כמו פליינג ויזה, ואיך המדינה ניסתה לטפל בתופעות של סינים והודים, סינים הוזכרו במושב הקודם וההודים במושב הזה, אנשים שלא מדברים אנגלית והובאו לעבודות מסוימות ואיבדו את מעמדם וכולי, אבל אף אחד לא מהרהר אחרי נקודת המוצא. למה איבדו את מעמדם? למה ההודיות האלה הפכו להיות חסרות מעמד? למה הסיניות שהובאו לפה לא יכלו לעבוד בסיעוד והפכו להיות חסרות מעמד פוטנציאל לגירוש? מה זה פליינג ויזה? כל הדברים האלה קשורים בספונסרשיפ. מה זה אומר שעובדת הגיעה לישראל והפכה להיות קורבן של פליינג ויזה? הפכה להיות קורבן של השיטה הזאת שאומרת, אם אין לך מעסיק להיות כבולה אליו, אם אין לך מעסיק לממש את זכויותיו, את לא יכולה להיות פה. זה פליינג ויזה. והפתרון לפליינג ויזה זה קודם כל, זה קודם כל לפתור את בעיית הספונסרשיפ הזאת. זאת אומרת, ברגע שעובדת, נוחתת בישראל, ואין לה מעסיק והיא הופכת להיות לא חוקית, כי מישהו הזמין אותה רק עבור דמי תיווך, זה פליינג ויזה, אז יש לנו בעיה, אבל הבעיה היא קודם כל בקשר עם המעסיק, העובדה שכשאין לה קשר עם מעסיק היא הופכת להיות לא חוקית. אז זה עניין אחד. הדבר השני, כמובן נוגע לעניין ההשתקעות, זאת אומרת, העובדה שהעובדת הזאת, רחל גרשוני דיברה בהרצאה שלה על על הסחר ודיברה על כך שבעצם האישה הופכת להיות אמצעי ולא תחליט בפני, תחליט לעצמה, כך הגדירה את הסחר. אז אני לא מדבר בהכרח על סחר בבני אדם, אבל יש לנו פה משהו מאוד מאוד דומה. זאת אומרת, המאגרת העבודה היא לעולם לא תחליט לעצמה, היא לעולם אמצעי למימוש זכויותיו של, של, המעסיק שלה, ואם זה המטופל הסיעודי, היא יכולה לטפל בו גם שנים ארוכות. אנחנו, אני באגודה לזכויות האזרח, טיפלתי בשנים האחרונות במאגרת עבודה ששעתה בישראל 17 שנים ברישיון קדים. את מעמדה היא איבדה ביום שבו הקשישה שבה היא טיפלה בנאמנות עצמה את עיניה. באותו רגע, באותה שנייה, על פי דיני מדינת ישראל, האישה הזאת הפכה להיות לא חוקית. אומרת, הקיום שלה במדינת ישראל, הנוכחות שלה בחברה הישראלית, הייתה נסבלת לחלוטין מבחינתנו במשך 17 שנה, והפכה להיות לא נסבלת בעליל בשנייה שהקשישה עצמה את עיניה. מאותו רגע הפכה להיות פוטנציאל לגירוש, כי באותו רגע המעמד הארעי התערער עוד יותר, איבדה את מעמדה והיה צריך לגרש אותה. ניהלנו על זה מאבק משפטי ממושך, מדבר על זכותו של האזרח הישראלי להקנות בישראל מעמד לבת זוגו. הזכות היא שלו, הוא נושא אותה, ומשום שהוא נושא אותה, אז הרי שכל פירוד או הפסקה של, הפסקה של הקשר מצידו משליחה באופן ישיר על האישה הזו, היא מפסיקה. המעמד שלה מופסק באופן אוטומטי, שלא ניתן לה לכתחילה, ודובר על הדברים האלה במושב הקודם. זה נכון לגבי נשים מוכות, ששם התופעה היא באמת, שם היא בולטת בצורה קיצונית. הגבר ששולט בהליך הסדרת מעמדה של אשתו, הוא יכול, הוא יכה אותה והיא תדע שהיא לא יכולה לוותר עליו כי היא תאבד את מעמדה, או שהוא לכתחילה לא ילך להסדיר את מעמדה. חלק מהנשים שחוו התעללות שאנחנו פגשנו לא בהכרח חטפו מכות בבית, הם פשוט חוו אביוז נוראי של, הם ישבו בבית בפחד נורא שמעמדן לא יוסדר. זאת אומרת, הגבר לא הלך איתן למשרד הפנים, אפילו לא ברגע שם, הוא הביא אותן לפה וקלה אותן בבית, והן ישבו שם ביודען שכשהן יצאו החוצה הן עלולות לייצר, וכל פעם שנקבעה פגישה במשרד הפנים אז הוא ביטל בסוף. עכשיו, מבחינת משרד הפנים, כל עוד לא, רעות דיברה קודם לכן במושב הקודם על הנהלים וההסדרים לנשים מוכות, כל עוד לא התחילה הליך, האישה הזאת לא שמה רגל בדלת ורכשה איזשהו מעמד ארעי, היא בכלל לא יכולה לקבל שום מעמד, היא לא עומדת בתנאי הסף כדי לקבל אחר כך שום דבר. אף אחד לא מביא בחשבון שהשליטה יכולה להיות, חלק מהשליטה יכולה להיות לא להסדיר את מעמדה של האישה אף פעם, להחזיק אותה בבית כלואה. אנחנו טיפלנו בנשים כאלה. אז יש לנו את הנשים המוכות ויש לנו את האלמנות, שכמובן שמרגע שבן הזוג שלהן מת, גם הן הופכות חסרות מעמד. גירושין או פרידה עם ילדים או בלי ילדים, ואז פה בעצם אנחנו שוב מגלים סוג של ספונסרשיפ, בסוג של ספונסרשיפ קצת חדש מהשנים האחרונות, שבו הספונסר הופך להיות הילד.
שבו בעצם בשם הילד שנמצא בישראל מסדירים את מעמדה של אמו, גם מטעמים הומניטריים כמובן, זה לא זכות וכולי, אבל זה בשם הילד, הילד הופך להיות הספונסר, וזה בולט אצל נשים שהיו בנות זוג של אזרחים ישראלים ויש להם ילדים, אבל זה בולט במיוחד בשנים האחרונות, הסדר ש... אולי אני אמר את זה בפעם הראשונה באופן פומבי בחדר הזה, ונקווה שזה לא יגיע לאוזניו של אף ילד, אבל אנחנו מגלים בחרדה גדולה בשנים האחרונות את החשש מפני ילדי מהגרי העבודה שיום ביום מן הימים יגלו, שבעצם כל ההסדרים שנעשו פה בשנים האחרונות, ב-2005 וב-2006 וב-2010, שמסדירים את מעמד ילדי מהגרי העבודה ובני משפחותיהם, בעצם משרד הפנים הילד הזה נקרא העוגן. עוגן, ממש ככה הוא מופיע במסמכים. וכשהעוגן הזה יבין שהכוח אצלו בידיים, שבעצם ההורים שלו תלויים בו, עד גיל 21. מה יקרה אז? אלוהים ישמור. זאת אומרת, אם הוא לא גר איתם בבית, הם לא יקבלו מעמד. הילד הופך להיות ספונסר, דפוס חדש, מאוד מאוד מקווים, אני מתאר לעצמי שכבר נגלה תופעות בכל מה שנוגע לזה, מאוד מקווים שלא. אנחנו כבר רואים בהסדר הנוכחי, האחרון, משנת 2010, כאן דווקא האימהות יחסית בסדר, אנחנו רואים את זה אצל האבות. משרד הפנים לאחרונה התחיל לתת תשובות, ובכל משפחה שבה האבא לא חי חיי משפחה עם האימא, כלומר, הוא לא מקיים את המשק בית משותף, אז האבות לא קיבלו מעמד גם אם מגדלים את הילדים. כלומר, הילד הוא ספונסר, אבל הוא גם ספונסר מוגבל מבחינה הזאת, ובעצם כל סוגיית הקשר עם הילד היא מאוד מאוד מעוררת, ובעצם הילד הוא זה שתובע במקרה הזה את האבא שלו. יוצאות דופן מהבחינה הזאת, כמובן הן הנשים הפליטות, כי הפליטה בעצם היא זאת שבאה בלי ספונסר. היא דורשת בעצם את זכויותיה, בלי אף אחד, משום הסיפור שלה, משום מה שקרה לה, אבל תראו את התוצאה בפועל, כמה פליטות הוקרו במדינת ישראל עד היום. מניח שטלי וענת ידברו על זה אחר כך. אנחנו יכולים, אני חושב, לספור אותם על שתי ידיים, או אולי על שלוש, אבל בסופו של דבר, כשאין יחסי ספונסרשיפ, אז כל העסק לגמרי מתערר. וכשאין יחסי ספונסרשיפ, אנחנו בפירוש רואים את זה בפסיקת בתי המשפט. הגם שבית המשפט העליון בשנת 2006, בפסק דין מונומנטלי, ביטל את הסדר הקבילה למעסיק, מעשה ניתץ את יחסי הספונסרשיפ, אנחנו ראינו במשך שנים לאחר פסק הדין, שנים שעקבו אחרי שנת 2006, ב-2007, 2008, 2009, ששום דבר לא משתנה. עובדות ממשיכות להיות קבולות למעסיקים שלהם, וכשהן מגיעות לבית המשפט, אחרי שהן נעצרו משום שהן עזבו את המעסיקים שלהם, אז בית המשפט אומר שעובדת הזאת עשתה דין לעצמה ומגרש אותה, אבל איך יכול להיות? משום שבתי המשפט לא הצליחו להבין את פסק הדין שניתן בשנת 2006. איך יכול להיות שלעובדת הזאת יש זכויות משלה, שהיא נושאת את זכויותיה בעצמה, שהיא אדם תחליט בפני עצמה ולא מושא לזכויותיו של מישהו אחר? היא עשתה דין לעצמה, עשתה דין לעצמה, זה אומר נתקעת יחסי הספונסרשיפ. ובפועל אנחנו ראינו שהקבילה, גם אם בוטלה, אז בעצם הביטול היה מאוד מאוד חלקי, ובפועל אנחנו חוזרים היום לדפוס של קבילה, מה ששנה תיארה החקיקה החדשה והנהלים והתקנות, שזה דפוס הרבה יותר גרוע ממה שהיה ערב פסק הדין של בית המשפט העליון, וזה נתפס על ידי בית המשפט העליון, כמו ששנה אמרה, כשהגענו, זאת אומרת, קו לעובד הצטרף, וגם לי יצא להגיע לדיון, כשהגענו לזה לבית המשפט להסביר, רגע, אתם חוזרים בכם ממשהו שאמרתם עליו שהוא מעין עבדות בגרסה מודרנית, אז אמרו לנו, אתם הצלחתם יותר מדי בסיבוב הראשון. צריך קצת לאזן, לעשות פיינטיונינג, להחזיר את יחסי הספונסרשיפ. מה שאנחנו רואים עוד הוא באמת, זאת אומרת, פסיקה מאוד מאוד עקבית של בתי המשפט, בכל מה שנוגע לאזרחים ובנות זוגם, חזרה שוב ושוב על העובדה שזכות היא של בן הזוג הישראלי ולא של הזר, למשל, אם היה פסק דין שבו חשבנו שאנחנו רואים איזה סוג של שינוי, פסק דין שעסק בזכות טיעון בהליכי הסדרת מעמד, מצבים שבהם במשרד הפנים יש איזשהו מידע פלילי או ביטחוני, שבגינו הוא לא רוצה להקנות מעמד בישראל לבן או לבת הזוג הזרים, אז... עלתה השאלה אם ייתנו זכות טיעון לפני שמבטלים את המעמד או אחרי שעושים את זה, וזה מגיע לבית המשפט העליון, והמדינה כמובן מתעצבת ואומרת, מה זאת אומרת לתת לו זכות טיעון? לא, אין זכויות משלו, מה זה זכות טיעון? יש לה ישראלי, אבל ישראל אני לא רוצה לשמוע, אני רוצה לשמוע את הבן הזוג, ולא, אני אתן את זה רק אחר כך. והנשיאה בייניש בפסק הדין כותבת שם שהתפיסה של המדינה ביחס לזכויות אדם של מהגרים, ואין זכות, היא מיושנת, ואנחנו רואים זרים שמגיעים אלינו מדי יום, וזכויות אדם וכו' וכו', אבל חוזר בסופו של דבר, אנחנו לא משנים מעמדתנו, הזכות היא של הישראלי. בואו לא נתבלבל. דווקא השופט רובינשטיין, שלא אומר על זה אף מילה, קובע שהיא זכות לבת הזוג, לבן הזוג או לבת הזוג הזרים, זכות טיעון. יש לזה לפעמים גם היבטים חיוביים, אבל רק תבינו עוד כמה הם מעוותים. למשל,
לפני שנתיים ומשהו, בית הדין הארצי לעבודה נותן פסק דין בעניינה של, בעניינם של אישה פלסטינית ופלסטינית תושבת הגדה במקור, ובן זוגה פלסטיני אזרח ישראל, הם חיים בארץ, המעמד שלה הוא ארעי, משום החוק שאוסר על הסדרת מעמדם של פלסטינים, והם מבקשים לעבור טיפולי פוריות. זאת אומרת, היא מבקשת לעבור טיפולי פוריות, והמוסד לביטוח לאומי, משרד הבריאות, מסרבים לממן את זה, משום שאין לה סטטוס, אין לה סטטוס שמקנה לה ביטוח בריאות, ויכול להכניס אותה בעצם בתוך הדבר הזה. ובית הדין הארצי לעבודה מקנה להם את זה. בעצם קובע שהם זכאים לזה, אבל מדוע הם זכאים לזה? משום שלא יש זכות לחיי משפחה ולהורות. זאת אומרת, היא הכלי למימוש זכותו לחיי משפחה והורות, ואכן המדינה תממן לה טיפולי פוריות כדי שלא יהיו ילדים, הוא אזרח ישראלי, הוא זה שמחזיק בזכויות. כמו שאמרתי, וזה יהיה הדבר האחרון, כשהכל בנוי על יחסי ספונסרשיפ, אז כשהספונסרשיפ מתנפץ, כשהספונסרשיפ נגמר, אז הדרך היחידה שאנחנו מכירים בעצם להסדיר את מעמדן של אנשים היא במסלול הומניטרי. זאת אומרת, זו הדרך היחידה לנסות להציל אותן ולהשאיר אותן פה ולהגן על זכויותיהן. והמסלול ההומניטרי, למי שמכיר אותו ומכיר את הפרקטיקה, זה בעצם פח הזבל של משרד הפנים. זאת אומרת, לשם זורקים את כל המקרים שלא יודעים מה לעשות איתם. והתוצאה היא כמה דברים. קודם כל, מסלול שהוא היום ונורא, שלוקח הרבה מאוד זמן, שבמהלכו האישה יכולה להיוותר ללא זכויות בכלל, ללא מעמד בכלל, חרף נעלי משרד הפנים. זה מסלול שרירותי לגמרי. התוצאה יכולה להיות כל תוצאה, משום שאין קביעה מה נותנים בסוף. בעניין הומניטרי, או שנותנים מה שלא, ונותנים מה שרוצים. כשיש קריטריונים בסופו של דבר, אז ראו דיברה על זה קודם, הם קריטריוני סף, כדי להגיע בכלל לדון, שידונו בעניינך בוועדה לעניינים הומניטריים, ועד שאנחנו רואים את קריטריוני הסף במקום שבו הם נקבעו, למשל ביחס לנשים מוכות, למשל ביחס לאלמנות, למשל ביחס לנשים בנות זוג פלסטיניות, שם אפילו זה מעוגן בחוק, אז קריטריון הסף מבקש ספונסרשיפ. זאת אומרת, זה מה שהוא אומר, הוא אומר, תראי לי שיש לך ילד, תראי לי שיש לך בן משפחה ששוהה בארץ כדין, לא הראית את זה, בכלל לא יכולה להיכנס לתוך המסלול. אז זו בעצם לתפיסתי השיטה שבה מדינת ישראל מפקחת, מבקרת ועל הדרך גם פוגעת בזכויותיהן של מהגרות. הדרך להתמודד עם זה, וידין שאל על זה קודם לכן, לטעמי היא בניתוץ יחסי הספונסרשיפ. קודם כל בהבנתם, בהבנת המורכבות והבעייתיות שבמתן כוח עצום למעסיק הישראלי, לבן הזוג הישראלי, במסגרת דיני ההגירה. יש לזה מקום מסוים להתחשבות, אבל זה דורש בכל זאת חשיבה מחודשת, וזה לא יוצא מן הכלל, זה קיים במקומות אחרים בעולם. כלומר, בארצות הברית למשל, אדם שמתחיל בהליך להסדרת מעמדו למשל כבן זוג, יכול אחרי איזשהו פרק זמן מסוים לעבור למסלול עצמאי. כלומר, אנחנו מניחים שאם הוא הגיע והגיע כדין ונכנס להליך הסדרת מעמד, אחרי איזשהו זמן הוא יכול להתנתק, כמובן על רקע של אלימות. זה אפילו נסיבות מקלות יותר, אבל אפילו על הרקע של אלימות, יכול לנסות להתנתק מההליך הזה ולנסות לרכוש לו מעמד בדרך אחרת. מדינת ישראל היא מדינת הגירה, גם אם היא תעצום את עיניה לזה, והמשמעות היא שאם מגיעות לפה מהגרות, צריך לאפשר להם להתנתק מזה, ולפחות בשלב מסוים. תודה. תודה, עודד. עכשיו נשמע מדוקטור טלי קריצמן אמיר, מהמרכז האקדמי למשפט ועסקים, ועמיתת פולונסקי במכון ון ליר. היא תציג מחקר שהיא עשתה עם ענת בן דור ועם נורית וורגפט בנושא בניטרליות להזנחה, מבקשות מקלט ופליטות בישראל. טוב, אז תודה על המארגנות על האירוע החשוב, ואני אייצג פה את חברותיי ענת בן דור שנמצאת איתנו בחדר ונורית וורגפט שלא יכלה להגיע. אז אנחנו כתבנו על הנושא של מבקשות מקלט ופליטות בישראל, ורציתי להתחיל את הסיפור אודותיהן שאני אספר פה בסיפור מקרה אחד, והוא המקרה של מי שנכנה אותה א', שהיא גדלה בכפר קטן במדינה מוסלמית פטריארכלית כבת למשפחה שיש בה מספר נשים, כן, אבי היו מספר נשים, ועוד בצעירותה עברה מה שנקרא FGM, השחטת אברי מין, על ידי אחת מנשות הכפר, דרך שהיא כמובן לא סניטרית. בגיל 15 היא מצאה את עצמה מועמדת לנישואים כפויים, אביה ניסה לכפות עליה שידוך, שלא היה לטעמה, בניסיונות לשכנע אותה, היא סבלה מאלימות, נמנע ממנה אוכל, גם אמה הוקטה. היא המשיכה להתנגד, ויומיים לפני הנישואים הצפויים החליטה שהיא נמלטת מבית
המשפחה, לא היה לטעם בעצם לפנות למשטרה, כי התוצאה הייתה ידועה מראש. היא עשתה את הדרך לבירת המדינה שלה, בסופו של דבר קיבלה חסות של גבר במסע הנדודים שלה, כי בלי חסות כזאת הנדודים הם כמובן הרבה הרבה יותר קשים, ונפגישה במישהו שהבטיח להבריח אותה מחוץ למדינה, תחת ההנחה שהיא עוברת לארצות הברית, היא הגיעה לקהיר, בסופו של דבר לא ארצות הברית אלא ישראל. בדרך סבלה מאלימות, מעשי אונס של המבריחים עצמם, עד שמצאה את עצמה כאמור בישראל, הגיעה לתל אביב, בתל אביב מצאה את עצמה חסרת בית, ושוב קיבלה את חסותו של גבר שהזמין אותה אל ביתו, שם היא גרה איתו, וכשבסופו של דבר אותו גבר נתפס, אז אותם שותפים לדירה שבה הייתה גרה דרשו ממנה לקיים עמם יחסי מין תמורת חלקה בסחירות ותמורת מזון. יום אחד היא שבה לדירה ומצאה את הדירה ריקה, כי אותם גברים גם הם נעצרו. אז בהיעדר משאבים עברה לגינת לוינסקי, שהיא גינה לתחנה המרכזית שמשמשת בית להרבה גברים ונשים שהם חסרי בית. משם נלקחה בסופו של דבר למקלט של אחד מארגוני הסיוע. עכשיו, הסיפור של א' הוא סיפור שאנחנו חושבות שככה אינדיקטיבי למסע מפרך שעוברות נשים רבות, הוא כמובן לא חסות הכל. אני תכף ארחיב את זה, ואני בהחלט מקבלת את ההערה של יובל מקודם, כן, נשים מאגרות, אפילו פליטות מאגרות, הן לא רק סיפור של קורבנות, הן גם סיפור שהוא הרבה פעמים אחר, אבל תכף נגיע גם לזה. הניסיון שלנו לאסוף נתונים לגבי כמה נשים יש כדוגמת א', כן, כמה נשים מבקשות מקלט ופליטות יש גם בישראל, הוא ניסיון שנכשל, וזאת מכמה סיבות, כן, קודם כל אין הסכמה בארץ לגבי מי עכשיו לפליט ומבקש מקלט, כן, הקטגוריה של פליט היא קטגוריה שהיא כמובן צרה מאוד, בארץ ניתנות אשרות פליט במסורה, אשרות בודדות לשנה, יש הרבה פוליטיקה סביב הטרמינולוגיה, כן, הרבה אנשים שאני וחברותיי היינו מכנות מבקשי מקלט מכונים על ידי המדינה מסתננים, מסתנני עבודה, מאגרי עבודה בתחפושת וכן הלאה. האוכלוסייה הזאת היא אוכלוסייה לא מתועדת, בחלקה לא מציגה את עצמה בפני הרשויות, ובכל מקרה איסוף נתונים אודותיה הוא קשה, אבל בכל מקרה הפילוח המגדרי הזה, כן, שהוא מה שניסינו להשיג, הוא פילוח שהוא כמעט לא משמעותי מבחינת המדינה, זולת אולי אספקט אחד, וזה אספקט של כליאה, כי נשים נעצרות, כן, מוחזקות בקציעות בנפרד מגברים, ביחד עם ילדים, ותכף נדבר גם על זה. בכל אופן, בבירור שעשינו עם נציבות האום, גילינו ששיעור הנשים בארץ הוא, מתוך סך מבקשי המקלט, הוא כ-10%, מספר שיכול להיות שנמצא באיזושהי מגמה של עלייה. אותם נשים מוצאות בישראל מערכת מקלט שעדיין בתהליכי התייצבות, רק בשנים האחרונות, מתגבשים בנהלים, מקומות רשויות לרישום ולאבחון, מתחילים להינתן פסקי דין בתחום. מה שאנחנו בעצם ניסינו לטעון במה שכתבנו זה שאנחנו חושבות שיש להתמודד עם פליטות נשית כתופעה שהיא תופעה מובחנת, כשדורשת כלים דיסקרטיים, כלים שלא מצויים באמנת הפליטים כלשונה, כי האמנה מנוסחת בצורה ניטרלית, ניטרליות שהיא בעצם ניטרליות גברית. אנחנו גם מנסות לטעון שהמיקום הלימינלי הזה של הנשים, כן, מבקשות המקלט, מרחיק אותם מהרבה מההישגים של הפמיניסטים, ושם אותם בסיכון, כן, סיכון שאם הם היו ישראליות, הם לא היו נפלות בו, כן, אם זה תנאי המעצר של נשים שמניחים שאין אלה שתטפלנה בילדים, כן, כי ברור שהאישה הרי היא הזאת שתטפל בילדים, אם זה הגנת משפט העבודה שנחסכת מהם, אם זה העובדה שהם לא נהנות מאישי העדפה מתקנת או מרגישות מיוחדת במערכת המקלט, כן, בדיוק בהפסקה דיברנו על הקושי לקיים רעיון למבקשת מקלט על ידי אישה, כן, למרות שברעיון הזה הרבה פעמים אנשים צריכות לספר על מקרים, כן, כמו תקיפות מיניות, מעשי אונס, FGM שהם עברו, יש קושי אמיתי להשיג מרעיונות נשים, מתרגמות נשים, אותם נשים גם הרבה פעמים חשופות מצוקות בספירה הפרטית, מה שנקרא, כן, אלימות במשפחה, מעשי אונס בתוך הקהילה, רצח רקע רומנטי ועוד, שאינן זוכות למענה הולם מצד רשויות הרווחה, מצד רשויות האכיפה, שממילא אינן נגישות למבקשות המקלט. וגם בתחום של החברה האזרחית יש בסופו של דבר אמצעים מוגבלים להושיט סיוע לאותם נשים.
כמה מילים על ההקשר הגלובלי מתוך כן, אוכלוסיית הפליטים, מבקשי המקלט והאנשים במצבים דמויי פליטות, אנשים מהוות כחצי. למרות זאת, התופעה של הגירה של אנשים פליטות לא זכתה להרבה תשומת לב אקדמית, ונותרת בעצם כמעט שקופה בכתיבה, כולל בתוך הספרות הפמיניסטית. התופעה הזאת של נשים פליטות היא תופעה אבל שהיא לא רק מעניינת בגלל שזה אחוז מאוד גדול מתוך הפליטות, אלא בגלל שפשוט מאפייני הרדיפה שנשים סובלות מהם הם מאפיינים אחרים וייחודיים. כן? נשים נמלטות מארצה מסיבות של אונס, נישואים קפואים, FGM, אלימות במשפחה, ולעיתים קרובות שילוב של כמה מהם, כמו שתיארתי לכם במקרה של א'. הרדיפה שהן סובלות היא הרבה פעמים בספירה הפרטית, הרבה פעמים זאת רדיפה עקיפה, כן? תוקפים את האישה בגלל שבעצם מנסים לפגוע בבן זוג, באח, באב, דרך האישה. נשים כאלה נתקלות בקשיים לטעון לפליטות, כן? הרבה יותר קשה להוכיח את הרדיפה בספירה הפרטית, הרבה יותר קשה להוכיח שאת נרדפת בגלל מישהו אחר. נשים כאלה גם לא מנהלות את בקשת המקלט שלהם באופן עצמאי, בחלק גדול מהמקרים, אלא כנספחות לבקשת מקלט של גבר. מצד שני, כמו שיובל אמר קודם, בעבור חלק מהנשים האלה, ההגירה היא חוויה משחררת ומעצימה, כן? בעצם ההגירה מחדלות להתקיים בצידו של גבר, בן זוג, אח או אב, ועומדות ברשות עצמה. ויש גם חלק שלישי מאותם נשים שבעבורם ההגירה בעצם משעתקת את החיים הקודמים שהיו להם, כן? מוצאות את עצמם בעבודות טיפוליות, בעבודות משק בית, במתן שירותי מין. ויש את אותם נשים שעבורם, כמו שתיארתי במקרה של א', ההגירה היא מהלך שכרוך בהתעללות, הכפפה וניצול. עכשיו, מה המקום של המשפט ביחס לאותם נשים? אז אמרתי את זה בקצרה כבר קודם, אמנת הפליטים נוקטת בלשון ניטרלית, לא מוזכרת בה באופן ספציפי עילה של רדיפה מגדרית, קהילה שמצדיקה מתן מעמד פליט. הפרשנות שניתנה לה בעולם משנות ה-80 והלאה, מפרשת את האמנה כמגנה על נשים מפני רדיפה ברוב מדינות העולם, והכללים שהתפתחו של משפט רך של נציבות האום לפליטים. במערכת המקלט הישראלית, ששוב אמרתי קודם, מערכת מקלט צעירה, מתפתחת, אנחנו מקבלים תמונה שהיא תמונה כללית של אי הכרה גורפת במבקשי מקלט, אבל באופן ספציפי לאנשים אנחנו רואים גם נטייה לדחות בקשות מקלט שברקע להם עומדת רדיפה מגדרית. הנוהל שמסדיר את מערכת המקלט הישראלית מדבר על זה שיש להעניק תשומת לב מיוחדת ורגישות כשמדובר בבקשות מקלט של קטין בלתי מלווה, אדם הסובל מבעיות נפשיות או קורבן של עינויים, כן, שוב לשון ניטרלית. אין שום התייחסות ספציפית לנשים. הנוהל גם קובע זכות לבקש להתראיין על ידי מראיין בין אותו מין, מה שלאו דווקא קורה בפועל, ובכל מקרה אותם נשים חשופות לתשאולים מגוונים ושונים, כן, על ידי החיילים בגבול וכן הלאה. אין התייחסות, כמו שאמרתי, לנושא של מתורגמנים שהם חלק בלתי נפרד מהתהליך. כן, אחת האנשים שראיינו לצורך המחקר אמרה למשל, קודם כל הוא שאל אם אנסו אותי ואמר לי שצריכים לעשות לי בדיקות לראות אם אני בהיריון, כל כך התביישתי. כן, או אישה אחרת אמרה, לא אכפת לי שהמראיין הוא גבר, אבל קשה לי לפעמים כשיש מתרגם אתיופי ישראלי שגם הוא גבר, אז אני מרגישה כאילו שניהם נגדי. כן, לגבי, כן, זה לגבי הפרוצדורה, לגבי העמדה של המדינה בבקשות לגופן, עמדת המדינה היא באופן גורף ביחס לבקשות מקלט, עמדה של התנגדות. כן, למשל, במקרה אחד של אישה מסרילנקה שסבלה מאלימות במשפחה, המדינה טענה קשיים משפחתיים ואף אלימות במשפחה אינם בסיס לפליטות, שראי אם תאמר כך, מיליוני אומללים ברחבי העולם ינדדו מארץ לארץ ויבקשו להירשם כפליטים. באופן כללי, אם אנחנו מסתכלים על עמדת המדינה כפי שהובעה בשורה של תיקים, שבעיקר חברתי ענת בן דור מייצגת בהם, היא עמדה שמנומקת בקצרה, ויש בבסיסה שני סוגים של הנמקות. הנימוק האחד הוא הנימוק המספרי, כן, שאם אנחנו נאפשר לנשים לתבוע מעמד של פליטות על רקע
רדיפה מגדרית, אנחנו נפתח איזשהו סכר ומיליונים יזרמו. הסוג השני של ההנמקות הוא סוג, כאילו שזה איזשהו עניין תרבותי שצריך להיפטר במסגרת המדינה עצמה. זו טענה שהיא כמובן מאוד בעייתית, כן, מעבר לזה שאני לא חושבת שבאופן אמיתי עמדת המדינה היא עמדה עד כדי כך רלטיביסטית, אבל כן, אותם נשים כבר נמצאות אצלנו. זאת אומרת, הן לא במסגרת המדינה שלהן, הן פה. אוקיי, ומהרגע שהן פה, הן כבר לא רק עניין של המדינה שלהן שצריך להיפטר במסגרת התרבותית של אותו מדינה. מה שעוד אנחנו רואים, וזה עודד ציין כבר קודם, אנחנו רואים הרבה מקרים של העברה על המסלול ההומניטרי, מה שמבטא איזושהי תפיסה לדעתנו של אותם נשים, אין איזושהי זכות למקלט, כן, בגלל הרדיפה המגדרית שהן סובלות ממנה, ולמדינה אין חובה כלפיהן, אלא זה שוב איזשהו עניין של חסד, כמו שבאמת עודד תיאר היטב קודם. עכשיו, בבתי המשפט הגיעו יחסית מקרים בודדים בשלב הזה, זאת אומרת, יש עדיין תיקים שהם בשלבים שונים של עתירות, אבל כן, גם בגלל הנגישות הנמוכה שמבקשות מקלט למערכת המקלט הישראלית, וגם בגלל שמערכת המקלט היא יחסית צעירה והעתירות הוגשו רק לאחרונה, יש לנו מעט מאוד פסיקה. עכשיו, בעצם יש לנו פרשה אחת שנדונה בשלב הזה בבית המשפט לעניינים מנהליים, ולאחר מכן במסגרת עירור יש לנו החלטת ביניים לגביה בבית המשפט העליון. והפרשה האחת הזאת עוסקת במבקשת מקלט ניגרית, שסבלה מאלימות קשה מידי בעלה, והשופט אברהם יעקב אומר לנו שהוא לא השתכנע כי היות העותרת אישה מוכה, יש בו כדי להקנות לה מעמד מכוח אמנת הפליטים. זה מצד אחד, כן, ובכך הוא דוחה טילי טילים של מה שקראתי לו קודם, משפט רך שהתפתח על ידי נציבות האום לפליטים, ואת כל אותו קורפוס של פסיקה שהתפתח בעולם, לפיו רדיפה מגדרית מעניקה הגנה למבקשות מקלט. דבר שני שאומר לנו השופט אברהם יעקב, זה שאם הוא יקבל את הטענה של אותה מבקשת מקלט, הרי שבערכה זהירה מדובר בעשרות מיליונים של נשים מוכות בעולם, שלא לומר מאות מיליונים. אין זה סביר שהאמנה התכוונה להעניק מעמד של פליט לכמות כה גדולה של אנשים. כן, אז שוב, הטיעון המספרי והחשש מהצפה, חשש אגב שהוא לא מבוסס, כן, זאת אומרת, המחקר האמפירי הראה שבמדינות שבהן ניתנת הגנה לנרדפות על בסיס מגדרי, לא חל גידול משמעותי בכמות אנשים שמבקשות מקלט מהבסיס הזה. דבר שלישי שקובע השופט אברהם יעקב, זה שלהבדיל מעילות פליטות אחרות באמנה, עניינה של אישה מוכה יכול להיפטר גם בדרך של מעבר לאזור מגורים אחר באותה מדינה, מה שלא ניתן לומר כאשר מדובר ברדיפה מטעמים פוליטיים, דתיים או כל דבר אחר האמור במדינה. אישה מוכה מאוימת למעשה על ידי אדם אחד בלבד, על ידי בעלה. כן, ובאמירה הזאת בעצם השופט אברהם יעקב מתעלם מהתפקיד של המדינה, כן, המדינה שבמחדלה לא מגינה על אותה מבקשת מקלט, אלא מפקירה אותה לידי בעלה, כן. בעצם רדיפה שהיא מאוד דומה לרדיפה הפוליטית והדתית מהבחינה הזאת. כן, ואז התיק הזה מגיע לעליון, במסגרת הערעור לעליון מתבקשת החלטת ביניים, כן, ניתנת החלטת ביניים, שהמטרה שלה למנוע את גירוש מבקשת המקלט כל זמן שהתיק שלה תלוי ועומד בערעור. ובית המשפט העליון דוחה את הבקשה הזאת, ובכך בעצם יורד עניינה של המבקשת הזאת לטמיון, ואומר לנו בית המשפט העליון, טענות מעין אלה שמעלה המבקשת יכולות להיות מוצגות למרבה הצער על ידי לא מעט אנשים ממדינות שונות בעולם, אולם אין בכך כדי להצדיק הפיכתה של ישראל לארץ מקלט במקרים דוגמת זה של המבקשת. כן, אז שוב ההיגיון המספרי חוזר לנו גם בבית המשפט העליון. אז זה לגבי הטיפול בבקשת המקלט של אותם נשים. וכמה מילים לגבי מציאות חייהם של אותם מבקשות מקלט בישראל. כן, אז במידה רבה יש קשר הדוק, כן, בין האופן שבו מטופלת בקשת המקלט למציאות החיים. יובל אמר את זה קודם, אותם מבקשות מקלט נוסעות בעצם באיזשהו נטל שהוא נטל מרובע, כן, הן נשים, הן מהגרות, הן פועלות ולעיתים שחורות אור, וככאלה סובלות מהדרה, קיפוח וניצול.
אבל כל האופן שבו הן מטופלות בישראל, או לא מטופלות בישראל במידה רבה, הוא אופן שמנציח את, את הסיכון והנטל הזה. כן? אמרתי קודם, הן מוחזקות בכלא בנפרד מהגברים ביחד עם הילדים, מה שמטיל עליהם את נטל הטיפול, כשמשוחררות מהכלא, הרבה פעמים משוחררות מהכלא עם נשים, כן? ואז הן מוצאות את עצמם חד-הוריות, עם כל הקושי הכלכלי שכרוך בכך. בכלא עצמו יש היעדר נגישות לבדיקות גניקולוגיות, דבר שיש לגביו עתירה. הרבה מהן מוצאות את עצמם נזקקות למגורים ביחד עם גבר, בגלל שהן חוסרות אשרה ולכן מתקשות להתפרנס, או גם אלה שיש להם אשרה, כן, האשרות ניתנות לפרקי זמן קצרים, מה שמקשה להשיג עבודה. כן, בכלל, לפי התיאורים של אנשים עצמם, אשרת העבודה הייתה כלי משחרר חשוב מאוד, כן? מי מהם שהשיגה אשרת עבודה תיארה את זה כאמצעי להתפתח, ללמוד, לקבל רישיון נהיגה, לבנות לעצמה חיים, לנהל אורח חיים הערבי לכל דבר. כן, ובאמת חלק מהאנשים, מבחינתם, ההגעה לישראל הייתה בדיוק זה, כן? למשל, אחת שהייתה, ניתנה לה אפשרות לחיות כאם חד-הורית בישראל, מה שלא היה אפשרי בארצה. אני צריכה לסיים, זמני עוד מעטם, אז אני רק אומר ש... לפני שאני מסכמת, אני רק אומר שהפתרון של פנייה לרשויות הוא פתרון שהוא מאוד קשה, כן? פנייה לרשויות באופן כללי היא קשה בעבור נשים בהקשרים רבים, אבל פה אנחנו מוסיפים את הקושי התרבותי, את החשש איך הפנייה לרשויות יתפס בקהילה, את הקושי של הרשויות לטפל בפניות כאלה, ואת הקושי של ארגוני הסיוע לתת תמיכה הולמת שתביא את הנשים מבקשות המקלט והפליטות לרשויות. אז אני רק אסכם בכמה מילים, אני אזכיר ואומר שאמרתי שמדינת ישראל מעניקה לקטגוריה הזאת של מבקשות מקלט ופליטות פרשנות מצירה, מדירה וחריגה בקנה מידה בינלאומי, ששוללת מכל וכל את האפשרות לקבל במעמד למי שסבלה מרדיפה מגדרית. ומה שאנחנו רואים פה בעצם לטעמנו זה איזשהו זליגה של ההיגיון המדיר כלפי חוץ פנימה. זאת אומרת, אותו היגיון שמונע מזרים, כן, ספציפית מבקשי מקלט, להיכנס לישראל, מחלחל גם כלפי פנימה באופן שמונע מאותן נשים פליטות ומבקשות מקלט ליהנות מההישגים של מדינת הרווחה הישראלית ומן ההישגים של הפמיניזם בישראל במידה רבה. אחרונה חביבה, נשמע את עורך דין נעמי לבנקרון, מבית הספר למשפטים של המחאה למנהל, דוקטורנטית בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ופנסיונרית של מוקד סיוע לעובדים זרים במעצר. נעמי תדבר על מהם הלקחים להפיק מהמאבק על זכויות קורבנות הסחר במאבקים על זכויותיהן של מאגרות אחרות. שלום לכולם. כמו שאילה אמרה, אני אכן פנסיונרת וזה סטטוס מדהים להיות בו. אחרי שנים של עבודה בארגונים, אז האפשרות הזאת סוף סוף לשבת פה באקדמיה, להתחבא בספרייה ולא לראות יותר לקוחה אחת מוקה מול העיניים. יש בזו איזושהי פריבילגיה עצומה. וכשדפנה הגדירה עבורי את הנושא של ההרצאה היום, שמחתי, אמרתי, וואלה, איזה יופי. גם שתי קבוצות שאני אוהבת לעסוק בהן בפרקטיקה, במחקר, גם מבחינת האנשים שיושבים פה בחדר, זה באמת פורמט מאוד פמיליארי, כמה נחמד לי. מצד שני, דווקא כל הפרצופים המוכרים פה, שמבחינתי זה כבר נראה כמו איזשהו ערב, אלה הם חייך, דווקא בזה יש משהו נורא עצוב ונורא מתסכל, כי אם כולנו קבוצה כל כך גדולה ונחמדה, ואנחנו אוהבים לחשוב על עצמנו כאפקטיביים, אנחנו נפגשים כל כך הרבה שנים ובפורמט כל כך דומה יחסית, של כל פעם לקונן על הכישלונות שלנו ועל הדברים שעדיין בעייתיים ועל הפרות זכויות האדם שעדיין נמשכות, אז איפה אנחנו טועים? איפה הבעיה? וזאת נקודת מוצא הרבה פחות נעימה למחשבה ודיון. ההרצאה שלי היום מבוססת על מאמר שאני כותבת ביחד עם דוקטור הדר דנציג רוזנברג. הוא עוסק באלימות הגירתית. הטענה הבסיסית שם היא שבנוסף לסוגי האלימות שאנחנו מכירים, הפיזית, המינית, הכלכלית, כל הסוגים שכבר יחסית מוכרים,
האלימות ההגירתית היא סוג נפרד. נכון שהרבה פעמים היא מגיעה בנוסף, איזשהו סוג של בונוס בנוסף לאלימות הפיזית או המינית בעיקר, אבל יש לה מאפיינים מאוד ספציפיים משלה. זאת אלימות שמתאפשרת על ידי הנהלים של משרד הפנים, שלמעשה יוצרים שם איזשהו שיתוף פעולה מאוד מאוד מסיבי בין הגבר לבין המדינה, והאישה לכודה בתווך. וכשהלכתי לאדר ואני, כל אחת מהתחום שלה, הלכנו למדפים והתחלנו לפשפש איזה תיקים יש לנו שם ומה, מי האנשים שטיפלנו בהם, על מנת להבין למה אנחנו מתיישבות לכתיבה הזאת עם כל כך הרבה אגרסיות, כל אחת מנקודת המוצא שלה. אז בין התיקים שמצאנו שם הייתה אישה שקודם הייתה קורבן סחר ואז הפכה להיות אישה מוכה, הייתה את האישה המוכה שהתחילה לעסוק בזנות, אישה שאוסנת מטפלת בה עד היום, שבן זוגה כחלק מהניקיונות לפסח החליט שהוא בין השאר משליך אותה מהמרפסת. היה לנו תייר מין ישראלי שמדי פעם היה קופץ לקניה, פעם אחת הוא חזר הביתה עם איזושהי מזכרת אנושית בת 17, התחתן איתה, תקף אותה מינית לאורך כל הניסויים. בסופו של דבר יום אחד היא, מה שהיא פונה למשטרה, הוא אמר לא, לא, רק לא זה, הנה אני חותם על הסכם בכתב. הוא חתום על הסכם שאם לא הייתי רואה לא הייתי מאמינה. ההסכם פותח במילים, אני מתחייב למין כדרך הטבע ולא שלא כדרך הטבע כמו שהיה עד היום. הפרקליטות ראתה את זה והחליטה שאין שום סיבה להמשיך עם התיק לפסים משפטיים. ועוד ועוד תיקים מהסוג הזה. אבל כשאני אומרת שיש לי נטיות אגרסיביות משהו בכתיבה הזאת, האגרסיות באופן מפתיע דווקא לא מופנות כנגד גברים באשר הם או הגברים המכים דווקא. אלא האגרסיות שלי הרבה יותר ממוקדות כלפי המדינה. כי הבעיות שהוצגו כאן במהלך היום ועוד יוצגו, באמת עוסקות בדברים הבעייתיים באמת, הנהלים המהותיים בתחום הזה והבירוקרטיה המסיבית. עכשיו, כשאנחנו מנסים לראות מה דומה ומה שונה בין שתי הקבוצות הללו, אז יש את הדברים שהם ברורים ומובנים מאליהם וכבר נדונו כאן היום, זה שמדובר בבעיות נשיות, זה שמדובר בבעיות שקשורות בהגירה, או לפחות כך הן נתפסות, וכמובן שזה לא הספקטרום המלא שעליו נאות הפרות זכויות האדם כאן. יש משהו גם בכל הדיון הזה של זכויות נפגעי עבירה באופן כללי, משהו שהוא מאוד מעייף ומתיש, כי אם הגענו כבר למצב הזה של הפוסט שאנחנו דנים מה קורה אחרי שהעבירה הזאת כבר התבצעה, זה אומר שפספסנו את האפשרות למנוע אותה. ובשני התחומים אני חושבת שאפשר היה לעשות הרבה כדי למנוע ולא עשינו די. בשני התחומים מדובר במשהו שהמשטרה מתאבת, היא לא רוצה באמת להתעסק בכל הדברים האיזוטריים האלה, כל האנשים הבכייניות האלה, תנו לנו את הכוח, אנחנו רוצים לטפל בעבירות הרציניות. יש שיפורים מסוימים בכל המשרדים הממשלתיים, אבל הם כל כך קטנים, כל כך איטיים, שאני לפעמים מתייאשת, איזה מזל שיש לי את רחל גרשוני שתזכיר לי כל פעם שהתמונה כמובן הרבה יותר אופטימית מכפי שאני רואה אותה. בעיה נוספת היא הפופוליזם התקשורתי הנורא בשני התחומים. כל כתבה פחות או יותר נגמרת או מתחילה בזה שעיתונאי מתקשר למישהו מהיושבים יושבות כאן, תביא לי אישה, תביא לי מישהי שלא ידעה, תביא לי מישהי שחשבה שהיא מגיעה לבעל נפלא, תביא לי מישהי שלא ידעה שהיא עוסקת בזנות וכולי וכולי. עכשיו, יש משהו מאוד מדכא בסיקור התקשורתי ובכלל ביחס הציבורי הרחב לתופעות הללו, מכיוון שתכלס הן כן מתחרות על משאבים מצומצמים. אז נכון, אפילו בנק לאומי הבין שזה לא הוגן לזרוק 2 מיליון שח לארגונים ולתת להם להתקוטט בעניין הזה, אבל אין מה לעשות, תשומת לב ציבורית וכספים אלה משאבים שהם נדירים, וכשיש בעיות שנתפסות כדומות, אז יש מישהו שינצח ויש מישהו שיפסיד. אם אנחנו מנסים להסתכל על התמונה בכללותה, אני חושבת שבמרבית המקרים קורבנות הסחר מנצחות עם יד אחת קשורה מאחורי הגב, לאו דווקא בגלל שאנחנו עושים כאן את התחרות הזאת של איזה הפרות אדם, זכויות אדם חמורות יותר, אלא בגלל שהציבור הרבה יותר אוהב את נטש השם בדוי, קנו אותי, מכרו אותי, אנסו אותי, כי זה משהו סדרתי, ולא, וכמובן יש שם את כל הרכיבים הקלאסיים של הכסף, הפשע המאורגן, המין, ולא סתם עוד פעם אישה שעיקו אותה, שזה משהו שנתפס כמשמים בהרבה. עכשיו, לעתים יש נשים שנעות ממעגל אחד למעגל השני. פגשנו במהלך השנים קורבנות סחר שאיזשהו לקוח חילץ אותן, התחתן איתן, ומהר מאוד התחיל להקות. לפעמים הוא גם החזיר אותם אחורה לעולם הזנות, אבל הפעם הוא בתפקיד הסורסור. יש לנו גם את המקרים ההפוכים, קודם מכה ואז מתחיל לסרסר.
נזפתי כבר בעודד, איך הוא לא הזכיר את חביבתנו המשותפת, אבל יש מישהי שמדירה שינה מעיני שנינו לסירוגין. עודד ואני מתחלפים בניהול הקליניקה לזכויות אדם במכללה למינה. לפני שנתיים יצאתי לחופשת לידה, עודד החליף אותי, וקיבל לטיפולו אישה שככה אם באמת נמצא מסכת חיים מאוד ארוכה ואומללה לכמה משפטים ספורים, בעלה אזרח ישראל, פגש אותה באוקראינה, הביא אותה לכאן, הסביר לה שבזנות מרוויחים הרבה יותר כסף מאשר במלצרות כמובן, היא לא בדיוק הסכימה לעניין, רסק לה אי אלו שיניים, היא אפילו לא יודעת בוודאות כמה, בסופו של דבר היא השתכנעה שזה עיסוק מצוין, יצאה לזנות, הגיעה לסמים, חלתה באיידס, המדינה הזדרזה לקחת את שתי הילדות ועכשיו מנסים לגרש אותה. ועודד, איש מקצוע מופלא והיחיד שהייתי בוחרת בו לרשת את הקליניקה שלי כמובן, אבל עדיין, הנה סיפור אחד קטן על עודד, הוא הגיע לאיזושהי קולגה משותפת שלנו, חובט בראשו ומתייפח והוא מתיישב אצלה במשרד ואומר לה, נומי, משוגעת, אני לא מבין מה היא לקחה את התיק הזה, היא משוגעת. ואז מספר ימים מאוחר יותר, אותה חברה סיפרה שהוא התיישב במשרד ואמר, טוב, בסדר, היא משוגעת, אבל היא כן צודקת, התיק הזה נורא לא הוגן מה שקורה שם. והתיק הזה עדיין מתגלגל ומתגלגל כבר כמה שנים טובות, והוא בסך הכל אחד מיני רבים שקיימים בתחום הזה. עכשיו, אם אנחנו מנסים להסתכל כאן על התמונה השלמה של מה אפשר באמת להפיק מהמאבק שלנו בנושא הסחר, שפחות או יותר כבר בהרבה מובנים הושלם מבחינת הפרקטיקות של המדינה שקיימות בתחום, לא חלילה שזכינו בקרב בכללותו, אלא בכמה נקודות. אני חושבת שאולי הטעות המרכזית שלנו כארגונים לאורך השנים הייתה התקווה המנהלית, והתקווה המנהלית לדעתי הוכיחה את עצמה כפשיטת רגל מוחלטת. לרוץ לבית משפט שוב ושוב ושוב, אז בסדר, עם קורבנות סחר לפחות השגנו זכויות שעמדו לאורך זמן, אחד אחרי השני, את הסיוע המשפטי, את הזכות לבריאות, את האשרות, הדברים האלה, או שהם העתירה עצמה הזיזה משהו, או שזה יצר משהו במדינה שבסופו של דבר זכה לאיזשהו טיפול כזה או אחר. לגבי נשים נשים מוכות, אנחנו בגדול זאת עבודה נורא סיזיפית. אם יש משהו שאנחנו מצליחים, זה כל פעם אישה אחת, כל פעם מקרה אחד, אם כבר יש איזשהו הישג שהוא מאוד מאוד משמעותי, זה אוי איזה יופי, בית משפט אמר את דברו בכל צלול ורם לגבי סעיף מסוים, בנועל מסוים, אחרי שהנועל הארור הזה התחלף כבר 700 פעם, ומשרד הפנים לא תמיד בכלל מוצא שהנועל יהיה התחלב, הוא תקוע לו באיזושהי מגירה אבשה. ככה שהנהלים פה, שאנחנו מצליחים לשנות בכל עתירה מהסוג הזה, אני חושבת שהם בעייתיים, ואני לא חושבת שזה צריך להיות מוקד המאבק שלנו. אני חושבת שאם יש משהו שאנחנו צריכים ללמוד מתחום הסחר, זה שהמישור הבינלאומי קודם כל מאוד חשוב למדינת ישראל, ולמרות שננזפנו כולנו שוב ושוב שלא מחפשים כביסה מלוכלכת מחוץ לבית ובואו קודם תדברו איתנו, וואלה, אנחנו בשלב שכבר נכשלנו, הכביסה המלוכלכת, אין לי מקום יותר בארון. אז מבחינת תלונות וטרוניות בינלאומיות זה בדיוק הזמן, פה ושם זה נעשה באופן נקודתי, הגיע הזמן ללכת לכיוון הזה בצורה הרבה יותר אקטיבית. התחום השני הוא הנזיקי. אני לא יודעת אם יש פה אנשים ממשרד הפנים, אני בהחלט מקווה שיש, אבל ההתנהלות שלהם כבר עולה כדי התרשלות פושעת, זאת לא סתם בירוקרטיה מסואבת וארורה. זה תחום שהוא מוזנח בצורה בלתי רגילה, ובהחלט צריך להרים את השוט הנזיקי כאן, אי אפשר לעצור יותר בעתירות המנהליות. מבחינת הטיפול המשטרתי, גם זה וגם זה אינם תחומים שחביבים על המשטרה, כמו שאמרתי, אבל בכל מקרה אנחנו רוצים יחידה משטרתית קטנה, מפוקסת, ממוקדת, שתתמקד בנושא הזה בלבד. לא שכל משטרת ישראל וכל הימ"רים יצאו לאמבוש בעקבות גברים מכים. צריך שהיחידות אלמ"ב שכבר קיימות ופועלות בהצלחה מסוימת בתחנות משטרה בכל הארץ, יקבלו איזושהי הכשרה רב תרבותית, איך לדבר עם נשים כאלה, איפה הקשיים התרבותיים, יהיו בקשר עם ארגונים, זאת לא מילה גסה, פה ושם גם כאן יש התחלות, אבל אלה בעיקר התחלות. עכשיו, לגבי משרד הפנים, אם נחזור אליו לעוד רגע אחד קטן, אני חושבת שבתחום הסחר... מה את מתכוונת להרים פשוט על משרד הפנים?
ברגע שאישה תקועה בהליכים ולא מקבלת תשובה במשך שנים, אני חושבת שזה הזמן ללכת ולהגיש תביעה נזיקית. להגיש תביעה נזיקית על זה שהיא לכודה באיזשהו מעגל שהוא בלתי פתיר, ואף אחד לא טורח להזיז שום דבר לגביה. אני חושבת שברגע שכל פקיד יכול לדרוש ממנה, תביא לי טופס כזה, תביא לי טופס אחר, אחרי שבפעם ה-700 הוסבר לו שאין שום דרך, ואחרי שגובים ממנה עוד ועוד כספים, והיא תקועה במקלט, ואין לה איפה לשים את הילדים, אבל לא, משרד הפנים, אם הוא זוכר בכלל שהיא קיימת, אז הוא רוצה גם את תעודת היושר מהמולדת שכבר לא קיימת, אז פה, אני כבר לא מדברת על כל העטפות החינוכיות, למה יש לך עם השחורים האלה? זה משפט שלגבי סודנים ואריתראים, אנחנו שומעים לא מעט, זאת אמירה גזענית, בוטה, ו... גם היא מצדיקה תביעה נזיקית, וכן, אני חושבת שסחבת לחלוטין בתחום הזה הפרה בוטה של זכויות אדם, ועוולות חוקתיות זה הכלי הלא ממומש ביותר בתחום הזה. עכשיו, אני חושבת שעצם העובדה שכל התחום הזה מבוסס על נהלים, בתחום הסחר זה עוד איכשהו, הצלחנו להזיז דברים מכיוון שהייתה הרבה מאוד ביקורת אמריקאית וישראל דואגת כשארצות הברית מבקרת. אבל בתחום הזה, בגלל שגם אם יהיה איזשהו פוש חיצוני הוא לא יהיה מספיק חזק, אז אני חושבת שהחובה היא להחליף את הנהלים בחקיקה כדי שלא יהיה המצב שקיים היום שכל 30 שניות איזשהו פקיד במשרד הפנים מחליט הנועל הזה לא טוב, הנועל הזה אנחנו נפרש אותו כך או אחרת וללכת ולשנות וכן ליישם, לא ליישם. אני גם חושבת שצעד שאולי נתפס כקיצוני, אבל בחיי שהוא לא, ללכת על סעיף חוק שקובע שמשרד הפנים לא ענה, משמע התשובה חיובית. אז כן, בסדר, כל הארגונים פה יהיו משועשעים, אנשי האקדמיה יגידו, אבל זה מופרך. לא מעניין אותי. המצב בשטח, לדעתי, הוא מספיק חמור, כדי שאפשר יהיה לחשוב על איזשהו סעיף מהסוג הזה. עכשיו, מילה אחרונה בתחום גם לארגונים. כשהדר ואני התחלנו לברר מה קורה בתחום הזה ומי האוכלוסיות, כלומר רצינו לצאת מנקודת המבט האישית שלנו ולהסתכל קצת מסביב, אז התמונה הייתה יחסית עגומה. כלומר, כל הארגונים, כולם יודעים לספר שכן, היו להם כמה מקרים, וכן, הוא זוכר את המקרה ההוא של הקווקזית, והוא זוכר את המקרה של האתיופית, והוא זוכר את ההיא, והוא זוכר את ההיא, אבל אף אחד לא מנהל רישום מדויק בשום מקום. במקלטים, התחושה הייתה שהמצב עוד יותר גרוע מהבחינה הזאת, הרבה פחות זוכרים, גם, שוב, מקרים מאוד אנקדוטליים, דברים נקודתיים, אבל אין ממש ככה איזשהו קורפוס של מידע שמאפשר ללמוד ממנו, להבין מה המאפיינים של התופעה, מי הנפגעים העיקריים ומה קורה בתחום הזה. והמידע הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה היום בארצות הברית, הארגונים שהם הצליחו לשנות במידה רבה את החקיקה, אבל הם הצליחו לשנות את זה אחרי שהם עשו רעיונות עומק עם נשים ורעיונות כמותיים, והם בדקו מה הגורמים, ישבו מול נשים מוכות בסיטואציה הזאת ושאלו אותם מה המצב בבית, מה מונע ממך לצאת, האם אלה מחסומים תרבותיים, האם אלה מחסומים שקשורים בחוק, מה באמת מונע ממך לצאת. ואחרי שהצטבר קורפוס מספיק של ידע שאומר החוק של המדינה שלכם הוא מה שמונע ממני לשבור את מערכת היחסים המתעללת, שלא לדבר על נהלים שאף אחד לא מכיר ולא יודע ומתקשה לממש, אני לא מצליחה למצוא את דרכי באתר משרד הפנים. אז אני חושבת שהמיפוי הזה הוא כורח המציאות והוא צריך לעשות. בתחום הסחר, שבי לא נמצאת איתנו כאן היום לצערי, אבל אם יש ביקור כלא שחזרתי ממנו ולא התיישבתי מיידית להעלות על הכתב כל מילה וכל שיחה וכל אישה שאי פעם פגשתי, אז באמת זה בזכותה, היא הרגילה אותי לתיעוד אובססיבי כמעט. אבל בתחום הנשים המוכות, הצעד הזה בהחלט צריך לעשות. אני חושבת שגם המדינה במידה רבה צריכה לעשות את זה עם אנשים שהיא פוגשת, לראות כמה תלונות הוגשו על ידי איזה נשים, איפה יש סיכון גדול יותר, ומכל המידע הזה להתחיל להסיק מסקנות. תודה רבה לכם. משהו שעלה לכל אורך ההרצאה של כולכם, החל מאולגה, היה בעצם הנושא שעודד קרא לו הספונסר שלי. בעצם העובדה שיש לנו כאן איזשהו מהלך של במרכאות הפרטה, שיש גורם פרטי שהוא אחראי באיזשהו אופן, או שהוא ממנו צומחת הזכות, או שהוא אחראי לפקח ולבקר,
זה במקרה של מאגרות העבודה, אבל אם אנחנו לוקחים את המקרים של אלימות שדובר עליהם כאן, אז בעצם גם יש איזשהו מהלך מעין מהלך מקביל של הפרטה שבמסגרתו ארגוני החברה האזרחית באים ואומרים הגורם הפרטי הוא המדינה, כן, הגבר המכה הוא בעצם, אנחנו רואים אותו כאחראי באופן דומה למדינה, ותהיתי אם תוכלו לדבר קצת על זה, על הקשיים שזה מעורר, על המקומות שזה פותח לטיעון, כי השאלה אם אנחנו רוצים לעשות איזושהי הבחנה בין המדינה שבסופו של דבר נעמי ריכזה את רוב האנרגיות והכעס של הבא בהרצאה הזאת היום, לבין טענות שיותר הושמעו בסיפורים של טלי, על זה שבעצם אנחנו צריכים להבין אלימות פטריארכלית כתוצר מדינתי אולי. אז אני אעביר לכם את זה למענה, ואני אעשה את זה בסדר שבו דיברנו. אז... מבחינה היסטורית זה פשוט לא נכון, זה לא שאני, אני מעולם לא אמרתי שאותה אישה, שאת משוגעת משום שלקחת על עצמך לטפל באותה אישה. אני אמרתי שאותה אישה משוגעת משום שלקחה אותך. זה היה... בואו נעמיד דברים על דיוקם, זו אותה אישה שאנחנו כבר עושים פינג פונג בינינו עליה כבר כמה שנים, ושוב נמצאת בטיפולי. אז זה בקשר לזה, ואם אני ממשיך ככה לחלק מחמאות לכולם, אז אני חייב להגיד גם בקשר לשושנה, שקצת מרגיש לא בנוח שככה, זאת אומרת, בסך הכל מתייחסים פה יפה, אבל יושבת קצת במטווח, בדרך כלל אני זה ש... היועץ המשפטי של רשות האוכלוסין, דניאל סלומון, אומר שאנחנו נפגשים בדרך כלל, ואז הוא עומד למטווח ואני עומד עם תת מקלע ויורה, אז שושנה באמת לא מגיע לה, גם האמת היא ששושנה היא מהגרת, שושנה הגיעה מהתמת. רק בשנים האחרונות, בעקבות השינוי, שהקמת רשות האוכלוסין והגירה, שושנה עברה מהתמת למשרד הפנים, לרשות האוכלוסין והגירה, ואני חייב לומר שאני, ושושנה, אני אעיד פה בעצמי, את לא חייבת להסכים, כמובן, בפעמים הראשונות שראיתי אותה בכנסת, מגיעה, אחרי שנים שראיתי אותה כנציגת התמת, הגיעה וציגים אותה בתור עורך הדין שושנה סטרש ממשרד הפנים, איך היא מתכווצת בכיסא. אז, אבל זה בקשר לעניין הזה. אוקיי, אז נשאלתי על נועל עובדת זרה בהיריון, האם היו השלכות לפסק הדין ומה אפשר לעשות? מבחינה מעשית, השלכות, זאת אומרת, הנועל תוקן. הוא תוקן לאחרונה בעקבות פסק הדין. מה המשמעות הלכה למעשה? אנחנו עדיין לא לגמרי יודעים. סביר להניח שלא הרבה השתנה. זאת אומרת, הנועל משאיר הרבה מאוד מקום להחליט האם ממשיכים או לא ממשיכים להעסיק את העובדת, המעסיק, בשעה שאחרי שהיא ילדה. הנועל לא נותן דעתו למה עושים בתקופת חופשת הלידה, עם הסטטוס של העובדת, מה קורה כשהיא רוצה לנסוע ללדת בחול ולחזור לארץ אחרי. יש המון המון שאלות. שאלות לא לגמרי ברור. האם משרד הפנים קיבל על עצמו את ההלכה לא רק כלשונה את השורה התחתונה שצריך לבטל את הנועל, אלא גם כרוחה את ההלכה עצמה שמדברת על הזכות לחיי משפחה של העובדות? חס ושלום, מה פתאום? הנועל הזה בעצם, הנועל החדש קבע שהעובדת אמנם רשאית להמשיך ולעבוד עם הילד ככל שיכולה להמשיך ולעבוד בארץ, אבל חלק מההליך זה שקודם כל תסגיר את בן הזוג שלה. את אבי הילד, ואם הוא נמצא בארץ, אז אחד משניהם צריך ללכת. מה שכמובן מעיד על, על, על לא רק תפיסה קנאית, אלא באמת חוסר הבנה של, של פסק הדין ושל ההלכה שנקבעה. זה לא מביא לשאלה הבאה, עכשיו, מה אפשר לעשות עם זה? זה גם מביא לשאלה הבאה, שמה שגם עינת שאלה על הסיבות ששיח הזכויות לא מצליח, ומה אפשר לעשות עם זה? זה לא שהוא לא מצליח, אוקיי? הוא מצליח פחות כשמדובר במהגרים, זאת אומרת, למשל, בכל מה שנוגע להגירה של בני משפחה, אז גם אנחנו בסופו של דבר שיתפנו פעולה עם הגישה של בתי המשפט, ואם יכולנו להתאפס באזרח הישראלי כדי לבנות עליו את הזכות לחיי משפחה, אז עם זה הלכנו ושם זה התפתח. העניין הוא, ושושנה התייחסה לזה לפני רגע, הוא שהתוצאה בדרך כלל של הדברים האלה של הנחלת שיח הזכויות במשפט, באמצעות בתי המשפט בעיקר, משום שאין לנו חקיקת הגירה, הוא ריאקציה בחקיקה. זאת אומרת, הממשלה מגיבה לזה בהצעות חוק. וכל בשנים האחרונות שמדברים על חקיקת הגירה וקידום חקיקת הגירה, לא מדובר בעצם על קידום שום חקיקת הגירה, מדובר על לקחת את נעלי משרד הפנים, במיוחד את אותם אלה שבתי המשפט לא אהבו, פסלו, שינו, תיקנו, ולהגן אותם בחוק כדי להחזיר את המצב להיות כמו שהיה. בית המשפט ביטל את הקבילה, אז בואו נחזיר אותה בגרסה יותר גרועה, בחוק ובתקנות. בית המשפט חשב שלאזרחים ישראלים יש זכות לחיי משפחה ושאסור בגלל זה לדרוש מבן הזוג הזר לצאת מהארץ לתקופה אפילו של 30 יום, אז בואו נקבע בחוק שיצא לדעת הארץ ל-10 שנים. אוקיי? זאת אומרת, זה כל מיני תופעות שהן פשוט מבקשות להגיב לזה ולהגיב לזה באופן רע, באופן שפוגע בזכויות הרבה יותר. מה אפשר לעשות עם זה? אנחנו ודאי מדברים על זה, זאת אומרת, אנחנו מציעים, ובשנים האחרונות הארגונים עושים את זה לא מעט,
מתווים למדיניות הגירה שמכבדת זכויות אדם, מתוך הכרה בזכותה של המדינה לעצב למדיניות הגירה, ובכל זאת, ככל שבחרה, אז מה עושים? אנחנו מציעים מתווה למדיניות הגירה בכל מה שנוגע להגירת עבודה, מה מותר ומה אסור. שנים האחרונות הארגונים ישבו למהלך חשיבה לא פשוט שעדיין לא הסתיים בכל מה שנוגע למבקשי מקלט ופליטים, מה המדיניות הראויה, יש כל מיני מודלים שאפשר לאמץ. לגבי משפחה, סיפור הרבה יותר פשוט, זאת אומרת, לגבי דידינו, משפחה קרובה, בני משפחה קרובים מדרגה ראשונה זכאים למעמד, אבל הדברים האלה צריך להמשיך ולהילחם בכל הזירות. זאת אומרת, צריך להילחם על זה שזה לא יעוגן בחקיקה, צריך להילחם על להשיג הישגים נוספים בבתי המשפט, צריך להילחם על דעת הקהל שזה הרבה יותר קשה בשיח הפופולרי, כמו שחני קרא לזה, אבל זה מה שאנחנו עושים, וצריך לעשות עוד מאותו הדבר בעניין הזה. טוב, אז עינת שאלה בעצם למה, כן? למה המאגרת היא קודם כל לא יהודייה ורק לאחר מכן נשאית של זכויות ואולי לאחר מכן גם אישה? אז טוב, האמת שזה ככה הקו שמנחה את כל היום, כן? זאת אומרת, פשוט במסגרת זה שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית, אנחנו קודם כל יהודית, לאחר מכן דמוקרטית, האינטרס האתנו-דמוגרפי גובר פה על האינטרס בדבר הגנה בזכויות אדם. ומכאן דווקא בעיניי, כן, מתייחס למה שאמרה קודם עורך הדין שושנה שטרוס, דווקא החשיבות, שעודד דיבר עליה, לקבוע את זכויות המאגרים בהסדרים ראשוניים, כן, אנחנו מדינה חריגה מבחינה הזאת בעולם, מבחינה הזאת שאין לנו מדיניות הגירה, כן, נדבכים במדיניות הגירה שקובעים את זכויות המאגרים בהסדרים ראשוניים, אלא הכל נמצא באמת בנהלים, נהלים שמתווים את שיקול הדעת של משרד הפנים, שהם כביכול מקנים גמישות, אבל כן, אם אנחנו מסתכלים למשל על הנוהל שמסדיר את מערכת המקלט בישראל, ושוב נועל שמסדיר מערכת מקלט, משהו שישראל מחויבת בו מכוח אמנות בינלאומיות, כן? וזאת מדינת ישראל, כן? מדינת הפליטים, מכוח הנועל הזה מקבלים אנשים בודדים כל שנה מעמד פליט, כן? אז זאת אומרת, איפה הגמישות המנהלית שאנחנו מדברים עליה, כן? הגמישות הזאת לכל היותר היא גמישות, היא גמישות שמשמשת את רשויות המנהל בשביל להדיר, כן? לא גמישות שמאפשרת את ההתחשבות הזאת במקרים הפרטניים, כן? בדיוק לפני מספר ימים התפרסמו הנתונים על השנה החולפת, לפיהם מתוך 990 בקשות המקלט שהוגשו, התקבלו 8. כן? בקנה מידה בינלאומי, שיעור זעום. זעום ופשוט לא הגיוני. אז זה לגבי השאלה של עינת ומה שאמרה חברתי עורך הדין שושנה שטראוס. לגבי השאלה של אכילה, אז כן, שתי המגמות האלה של הפרטה מצד אחד ושל ספונסורשיפ מצד שני, הן מגמות שאנחנו מזהים בסיפורי ההגירה של מבקשי ומבקשות מקלט. הפרטה, אנחנו, כן, משהו שעסקתי בו בהקשר אחר, אנחנו רואים בהפרטה והתפרקות של המדינה לסירוגין מסמכויות והעברה שלהם לארגונים או לנציבות האום לפליטים, אנחנו רואים את זה בכל מיני זירות ביחס למבקשי מקלט, החל ממה שהיה מקובל פעם של שחרור מבקשי מקלט למעסיקים ספציפיים בתנאי קבילה, כן? במקום להחזיק אותם כלואים במתקני קליעה, הם הוחזקו למעשה כבולים אצל מעסיקים, ודרך מקרים רבים אחרים של הפרטה, למשל של הנושא של טיפול בתחום הזכויות החברתיות לארגונים, כן? שלאורך שנים רבות הארגונים היו אלה שהיו באופן בלעדי מטפלים במבקשי המקלט בכל מה שקשור לנושא בריאות ולנושא רווחה.